אוקיי, אפשר? כן. שקונה מאיר חביב בבוקודני. מאיר את הבונמי. בונמי דה מואה. הבונמי דה ישראל. הוא נלחם למען ישראל בכל פורום, בצרפת, בדעת הקהל. זה בוער בנפשו. אכפת לו ביטחון ישראל, אכפת לו ארץ ישראל, אכפת לו ירושלים. הוא מביא את הדברים לידי ביטוי. הוא גם עזר לי במהלך השנים להדק את יחסי ישראל לצרפת עם הממשלות השונות, והוא תמיד חושב על העניין עצמו, איך אפשר לחזק את מדינת ישראל, איך אפשר לחזק את העם היהודי. אני חושב שהגיע הזמן עכשיו לחזק את מאיר ולתת לו אפשרות לייצג את הקשר המשותף הזה בצורה הטובה ביותר. לכן, הלב עוטה. מרסי משל פמיניסט, תודה אדוני ראש הממשלה. תודה רבה. שיהיה מזל. בעזרת השם. תודה רבה. מרסי בקור.